ערב טוב, ואנחנו היום ביום מאוד מאוד מיוחד, יום הגשת הרשימות, בחירות רביעיות תוך שנתיים, מי היה מאמין, תוכנית מיוחדת, ליטל שלנו, ליטל שמש נמצאת בכנסת, עם הלל ביטון, ואנחנו פה באולפן, ננסה לעשות פריצות לכנסת, ננסה לנתח את מה שקרה השבוע. ערב טוב לימור סמימיין. ערב טוב. נווה דרומי. ערב טוב. ומה, נברך אותך גיל? מקום 10 זה ריאלי, גיל ביילין, קודם כל גיל ביילין, מועמד של מפלגת העבודה, הוא יועץ אסטרטגי, אז ברכות או לא ברכות, מה? קודם כל ברכות, תשמע, להיות בעשירייה הראשונה במפלגת העבודה, מי שמכיר את מפלגת העבודה מפעם, זה באמת כבוד. ואני מקווה שהמותג הזה... מי שמכיר את מפלגת העבודה מפעם, רואה שמרב מיכאל יושבת על הכיסא של בן גוריון, איך אומרים, קצת... הנכדה של קסטנר יושבת על הכיסא של בן גוריון. די מעניין, לא? שטוענת שממשיכתו של רבין. שממשיכתו של רבין. גם בן גוריון, לפני שהוא היה בן גוריון, זה היה נראה כאילו wishful thinking, אבל אתה יודע, בסוף הדברים האלה... דוגמה לא טובה. בן גוריון לא חשב כלום שהיה על מישהו לפניו. לא, אבל לפני שבן אדם... טוב, אנחנו בטח יהיה לנו לדבר על מפלגת העבודה. שני מנהיגים יצאו לדרך, אחד פרש. בימבמבום? בימבמבום. זאת אומרת, היו שני מנהיגים, נווה. אתה מדבר על חולדאי ועל נתניהו. על השלטים הגדולים שהיו בכל תל אביב. שני מנהיגים יצאו לדרך, אחד פרש. הלך. הלך, ואגב, זה לא רק הוא הלך. אני רוצה להגיד לך שכל הקונספט של רק לא ביבי, זה שאנחנו ראינו ששוטף את המדינה, מדינה במחאה, כל מוצש, קרס. כל אותם אנשים ש... מעניין. כל אותם אנשים שגרמו לנו לחשוב שיש כאן מדינה במחאה, איפה המדינה ואיפה המחאה, הסלוגנים של יאיר לפיד רחוקים מדגלים שחורים, ממשלה שפויה, הלכו הדגלים השחורים, הלכו הצוללות, כמו בלון שיצא ממנו אוויר. אני לא חושב שזה האנשים האלה, זה לא האנשים האלה, אבל דווקא מה שמעניין זה מי שנשאר. זאת אומרת, מכל אלה שנשאר... בוא, אנחנו תכף נדבר על מי שנשאר, אבל לימור... לא, אני אגיד לך מה נשאר, נשאר, כולם חושבים שגנץ לא השאיר חותם בפוליטיקה הישראלית, ואני אומרת, הוא השאיר. הוא השאיר טראומה עמוקה של מפלגות, אופנה וכוכבים שקורסים ונופלים, כי לא היו. הסיפור הזה של כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה, כי פעם הוא היה ככה והיה ככה, בלי שום ניסיון בפוליטיקה הישראלית, בלי לכהן יום אחד כחבר כנסת, נגמר. הציבור גם, בסוף גם הרמטכ"לים, יש הרבה סיפורים למפלגות, פה, אנשי צבא. נכון, נכון. בוא, רון חולדאי אמר, אני תת-אלוף, אני טייס, זאת אומרת, שם פה את העניין. אבל שוב לנסות לייצר מפלגת אופנה, שאין לה תשתית, שאין פה מפלגה, שוב, אני לוקחת דוגמה של הליכוד, שזה כמובן ההופכי לכך, מפלגת עם, מבוססת, עם סניפים, רבת שנים, כלומר, כשאין את המודל הזה, הסיכוי לשרוד בפוליטיקה הישראלית, לשמחתנו, גיל, לפני שאנחנו עוברים, כשאין אידיאולוגיה. כל הסיפור זה שכל מי שנכנס עכשיו נכנס בשביל להיכנס, מפלגה בשביל לא לשים את עצמו לבחירה, לכן לא נכנס למפלגה דמוקרטית, וישב וחיכה שיבואו אליו. אין דבר כזה בלי אידיאולוגיה. נכון, אבל גיל, זה אומר שעד סוף התוכנית אתה חייב להגיד לנו מה האידיאולוגיה של מפלגת העבודה. ומה זה? יש לנו פרק שלם. עד סוף התוכנית. תחשוב... תשמחי עליו. תחשוב, תחשוב על מה ההבדל ביניכם לבין מרץ. זה הבדל שחשוב. אבל בואו נעבור למקום שבו מתרחשים הדברים, לכנסת. נמצאת שם ליטל והלל ביטון. שלום ליטל, שלום הלל. שלום ברדוגו, שלום לחברים באולפן, הלל ביטון רוזן כמובן, זה השם. ליטל, אנחנו נמצאים כאן ביממה יחסית דרמטית, מקבלים עדכון ממש הדקות האחרונות, נעיל זועבי, מועמד ערבי, משוריין ברשימת הליכוד. משוריין ברשימת הליכוד, ואני לאורך כל היום הזה שומעת שאולי מוחמד קאבי, הפעיל ההסברה, הולך להיות משוריין, אולי זה עוד לא סגור, אולי נתניהו ישריין שני אולי מועמדים. אולי שניים, מעניין ערבים, מאוד. הולך להיות מעניין. נעיל זועבי, אתה יכול להגיד לנו? לא מעט מועמדים מהשמאל פורשים. גם עופר שלח, גם רון חולדאי, אותו רון חולדאי שאמר, יש רק שני מנהיגים בישראל, בשילוט חוצות, שילוט קמפיין בכל תל אביב, שני מנהיגים, אני ונתניהו. מאיפה הכסף, ליטל? היום הוא פורש, שאלה מעניינת. מאיפה הכסף? גם הולך... רון חולדאי, מאיפה הכסף? גם נשאר פה עם לא מעט חובות, צריך לומר, אבל בשמאל פורשים, בינתיים בימין, מה קורה שם עם האיחודים? אז לפי מה שאנחנו מבינים, באמת יש איזשהם ניסיונות להחיות את המסע ומתן בין הבית היהודי לבין עוצמה, נועם ואיחוד לאומי. כרגע זה עדיין לא עושה רושם של איזושהי פריצת דרך, אבל כבר אנחנו יודעים שבטח בכנסת ישראל כבר ראינו דברים משמעותיים קורים בשעות האחרונות. כן. יש עד 10 בחינה רשמית, אפילו עד 12 אם יבקשו הערכה. מה קורה עם חגית משה? למה היא מחכה? היא הרי הבית היהודי לא יעבור את אחוז החסימה, 0.3% לפי הסקרים, למה היא מחכה? אני עד כה באמת השתדלתי כמעט לא להגיד את דעתי האישית, אבל אני חושב שבאמת ההצעה
גם של האיחוד הלאומי, וגם כמובן של מפלגת הליכוד, לתת לה שריון ברשימת הליכוד, לתת שריון לאיחוד לאומי גם ברשימת הליכוד, 1.28, 1.36. הצעה מכובדת. וגם תפקיד שרה, היא לא תקבל יותר טוב מזה, אני יכול להגיד בוודאות, שאם היא לא תיקח את ההצעה הזאת, כן. היא תמשיך להיות סגנית ראש עיריית ירושלים. כן, בהחלט קיבלה הצעה מכובדת, ואם יש אולי נקודת אור לנתניהו היום, זה הפיצול של הרשימה המשותפת, משחקת לטובתו של נתניהו, וגם העובדה שהוא כן. משריין עכשיו מועמד ערבי. כן. בסופו של דבר, כרגע לאחר הפיצול, יהיה מאוד מעניין לראות את ההשפעות של הרשימה המשותפת, יש הטוענים שאפילו יכולה לרדת לאזור ה6-7 מנדטים, ואם רשימת רע"מ בסוף לא תיכנס לכנסת ישראל, כמובן שמדובר בנזק יחסית גדול לציבור הערבי במדינת ישראל, שלא יזכה לייצוג, ודאי שהיה לו עכשיו, 15 חברי כנסת. כן. והשאלה, מי ייהנה מהקולות הללו? בסופו של דבר כבר אנחנו נכנסים פה לעניינים של הסכמי קולות עודפים, אנחנו כבר נכנסים כאן, האם דווקא הימין ייכנס ביחד עם הרשימה של סמוטריץ', האם זה יכול להגדיל משמעותית את כוחו באמת כן. להביא לממשלת 61? שאנחנו יודעים שגם סמוטריץ' קיבל הבטחות מנתניהו בתמורה לאיחוד הזה. כן, ודאי, שריון במקום ה-28, כנראה או של אופיר סופר או של שמחה רוטמן. בסופו של דבר, כמובן שנתניהו שם עבד מאחורי הקלעים, כן. גם על ניצחונה כן. של חגית משה קבור מלבן. כן. יהיה בהחלט מעניין לראות. יהיה מעניין, אנחנו כאן, ואולי עוד נקודה מעניינת שכדאי להתייחס אליה, היא העובדה שבימין אולי יש ייחודים, בשמאל עדיין נשארו כל מיני רסיסי מפלגות, כלומר ירון זליכה עדיין רץ, כל מיני מפלגות שהסיכוי שהם יעברו את אחוז החסימה מאוד מאוד קטן, כל הדברים האלה משרתים את נתניהו, משרתים את גוש הימין. נכון מאוד, ובאמת ירון זליכה אמר כאן, לערוץ 20 לאחר הגשת הרשימות, שהוא כן ינקוט באחריות, ואם הוא יראה שהוא לא עובר את אחוז החסימה סמוך למועד הבחירות על פי רוב הסקרים, הוא יודיע על פרישה. בסופו של דבר אנחנו רואים גם שלח, גם בוגי אלון, גם רון חולדאי, הרבה שחקנים שהתיימרו להיות מאוד משמעותיים בבחירות כן. הללו, יוצאים החוצה מהמרוץ, כנראה שהנהנה העיקר יהיה יאיר לפיד, וגם קצת מפלגת העבודה שחוזרת לחיים עתת. כן, מתוח כאן במשכן הכנסת, אנחנו נמשיך לעדכן. תודה ליטל, תודה הלל. אם אנחנו חוזרים פה לאופן, אני רוצה לתת עוד נקודה אחת, עוד זווית אחת, להגשת הרשימות. שימו לב, אין כוכבים. אין כוכבים, אף מפלגה, כל המפלגות הדמוקרטיות, הלכאורה הגדולות, ליברמן, בנט, סער, שיפצו שם השמות. לא ראיתי כוכב אחד גדול, מישהו מכם מזהה איזשהו כוכב גדול. כמעט אנונימיים, צריך להגיד, זה לא... אנונימיים, כן. הם לקחו חיילים. דרך אגב, גם הליכוד, גם נתניהו בשריון שלו, ואני לא אומר שום מילה על, על, על גלית דסטיאל, שיש לה פה הערצה מאוד גדולה, אני לא מכיר אותה, לא הכרתי אותה אישית בימי חיי, אבל אין כוכבים, זאת אומרת, אין מישהו שהביא גלגל תנופה. אני חושב שזה חלק מהקביעה של... מהטראומה של... מהטראומה של כחול לבן, ששלוש פעמים הם קיבלו את ה-30 פלוס מנדטים האלה, ובסוף כלום. שלושה גנרלים, 117 שנות רמטכלות, כוכבים, רמטכלים, דרגות, אבל בלי כלום, בלי כלום מתחת. אני חייבת להגיד שיש משהו אחר שמעסיק אותי מבחינת הליכוד, כי מה שראינו בבחירות האחרונות זה שברגע שיש מפלגה גדולה, שיש איזושהי התאחדות מול הליכוד, הליכוד מתחזקת. הרי אנחנו לא רואים דבר כזה במחנה השמאל. אנחנו לא רואים שם התאחדות שהיא אנטי-ליכוד, אנטי-נתניהו באופן מוכח. אז את אומרת שזה בעצם יכול למנוע את ה-61, ואם כבר, אז בואו ניכנס לנושא שלנו היום. הציבור הליכודי לא רץ לקלפיות כשאין איום. יש סיכוי ל-61? תראו, שני דברים. אני רוצה להגיד כן מילה לגלית דיסטל אטבריאן. בעיניי היא בדיוק הסיפור של... לא, אבל היא לא הנושא. לא, אבל אני אגיד רק מגבי הכוכבים. אוקיי? לגבי הכוכבים, אני חושבת שזו נקודה חשובה. אני חושבת שבדיוק מייצגת את השריון שהיה נכון לעשות. כלומר, במובן הזה מישהי שמצד אחד היא אשת תקשורת מאוד מוערכת, יש לה אגב כמות עוקבים ותומכים ברשתות החברתיות, שזה עדות חדשה. רגע, רגע, ואני אומרת, זה לא מזיז, זה לא מזיז מנדט. נכון, זה לא ישנה את המפה הפוליטית. בוא נגיד ככה, כולם חיילים. כשאתה חושב על רשימה ואתה רוצה להביא לשם נשים איכותיות וחזקות, אני חושבת שהיא בהחלט יושבת על הקטגוריה הזאת. אני חושב שהליכוד עשה טעות גדולה מאוד שלא עשה פריימריז. אני חושב שנתניהו עשה שגיאה. בתקופת קורונה. ראיתי במפלגת העבודה, זה מגביה מתה של מפלגת העבודה, היא קופצת בסקרים מסוימים ל8 מנדטים, היא ריסקה את ישראלים, ריסקה את אופר שלח,
הכל רק בזכות פריימריז אחד קטן, עם כמה 10,000 ממצביעים. אני חושבת שזה היה נכון מאוד. הליכוד עשה טעות גדולה מאוד. היינו בתקופת קורונה, פריימריז, אפשר לעשות של 7,000 מתפקדים, אפשר לעשות את זה בזום. אני חושב שנתניהו חשש מאוד. אבל כשמדברים על 150,000 מתפקדים, זה קצת סיפור אחר. אני חושב שנתניהו חשש מאוד מכינים של מתנגדים, של גדעון סער, שנשארו בליכוד, של כחלון. שקובי כחלון הוא המריץ של הגברת שאשה ביטון. אני חושב שהחשש הזה של נתניהו יעלה לו בכמה מנדטים. יכול להיות שזה המנדטים שיחסרו ל-61, אבל ל-61. הסיפור, אני חושבת שההתעקשות, כן, נתניהו שוב פעם נראה שהוא המבוגר האחראי. ההתעקשות לעשות את האיחוד בימין, זה מה שעשוי בתקווה גדולה להביא בסוף את ה-61 לימין. אני כרגע לא חושבת שחגית משה היא כל כך דרמטית, אני חושבת שכך או כך, בין אם היא, אפילו אם היא תעשה את הטעות שתחליט לרוץ אופן עצמי, אני ממינה שהיא תפרוש ברגע האחרון, אז כרגע כל הכוחות בימין נמצאים ברשימות שהן ריאליות, אבל בסוף מי שאחרי גבר ממשלת ימין, נווה, זה אני... בסוף בנט. רגע, לפני שמגיעים לנווה. רק שנייה, שנייה, תכף. בדיוק, זה הסיפור. נווה, בן גביר וסמוטריץ. מי משותפת? זה הסיפור המרכזי של הימין. רגע, תכף נגיע אליך. גיל. בן גביר, בלכי על בן גביר, את יודעת מה? תלכי אפילו עם גיל עכשיו. בסדר. מבוגר אחראי גם לא יכול להישען על המשותפת בידיעה שזאת ממשלה שלא תחזיק מים. רם התפרקה בשביל המבוגר האחראי הזה. רם לא התפרקה, בוא, אני רוצה להזכיר לך. התפרקה מהמשותפת בשביל המבוגר אחראי. בוא נשאר בבן גביר ואחרי זה נעבור לרם. בבן גביר וסמוטריץ. בן גביר וסמוטריץ זה איחוד מתבקש. ואני אגיד לך, התוכנית שנתניהו הציג אמש למאבק באלימות בחברה הערבית, לא הזכירה את השם רעם, רעם או את השם זה הייתה דרישה מנצור. שלא אישית. רעם עזבו עם כי תג מחיר, רעם שזה בסדר, רצו, צריך לעשות רצו את זה. להתפלג מהמשותפת. אבל זה לא סתם, עכשיו, אתה מתחמק, זה לא מקרי. אתה מתחמק, בוא תעני על השאלה, האם אתם בעבודה תשענו על הממשלה? איזה תשענו? תראי לי ממשלה. תראי לי ממשלה. אני רוצה לקחת אותך, אני רוצה רגע להישאר בבן גביר. אני אגיד לך להישאר בבן גביר. נווה, לא שומעים אתכם. אתה משווה בין בן בני, אני אגיד לך את זה במשפט אחד. הימין, הימין צריך לעשות בדיוק מה שהשמאל היה עושה כדי להקים ממשלה. לא פחות ולא יותר. ההשוואה בין בן גביר... הימין צריך לעשות בדיוק מה שהשמאל היה עושה כדי להקים ממשלה, לא פחות ולא יותר. אתם תעשו כל מה שצריך כדי להקים ממשלת 61, ולא תבחלו בשום דבר. לימור, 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 שנייה אחת. לימור, אני רוצה להישאר בעניין של בן גביר. אז יש פה השוואה, אוקיי. אני רוצה להישאר בעניין... אז יש פה השוואה, שלא אני אשאר. כמה פעמים אני אחזור על המשפט? אני רוצה להישאר בעניין של בן גביר, ובואו נשמע, יש לנו את הקטע של יריב לוין מהבוקר בגלי צהל. אז בואו נשמע רגע מה אומר יריב לוין לגבי איתמר בן גביר. אני בהחלט חושב שאיתמר בן גביר או המפלגה שלו אין להם כוונה ואין לנו כוונה שהם יהיו חלק מהקואליציה, משום שבאמת יש בינינו פערים מאוד מאוד גדולים. אומר יריב לוין, יושב ראש קואליציה, אולי האדם הקרוב ביותר היום לראש הממשלה, הבלוק הזה, כשאנחנו יודעים שהוא בלוק טכני עם... בצלאל סמוטריץ' לא מקנה כרטיס כניסה לקואליציה, אולי לתמיכה בממשלה, כן, לא מקנה כרטיס כניסה, אני לא אשען איתו על קואליציה אחת. אמירה מאוד ברורה של יריב לוין. האם זו אמירת בחירות? האם זו אמירה שיעמוד מאחריה לאחר מכן? אבל זו אמירה של האיש החשוב ביותר כרגע במה שנקרא במערך הכוחות של הליכוד נתניהו. נווה. אני סומכת ידי על יריב לוין, אני חושבת שהאמירה שלו היא אמירה נכונה, אני חושבת שמדובר פה באמת, הוא אומר את הדברים כמות שהם, זה לא משהו חדש, מאז ומעולם זה היה ככה, נתניהו לא רוצה את בן גביר איתו, בניגוד... זה לא עניין של אותו, כזה בן אדם, שאני מסתכל על הבנות שלי, והן צריכות להסתכל על, על, על הכנסת, על בית הנבחרים, על אנשים מכובדים שהם שם, שצריכים להוות דוגמה, ואני רואה את בן גביר בפנים. איך קוראים לגברת החדשה שנבחרה אצלכם במפלגת העבודה? מספר שבע, כן. מספר שבע, אבתיסאם. אבתיסאם ריינה. אבתיסאם ריינה, שלא עומדת ביום הזיכרון. בוא נגיד, מפלגת העבודה, המפלגה שהקימה את מדינת ישראל, מפלגה ציונית, מפלגה שרואה מה שנקרא בציון את קיומו של העם היהודי, היא נוסעת ואיך אומרת, חושבת לעצמה מה שהיא חושבת בעת הצפירה ליום הזיכרון לחללי צה"ל. היא מודה לבנות שלך? זה המפלגה, זו המפלגה שאתה
מוכן להישען עליה? בתור ישראלי, עוד לפני מפלגה, לפני הכל, בתור ישראלי, זה נורא, זה מצמרר. נו, אבל היא שלך. אז למה תלין על בן גביר? למה אתה מלין על בן גביר? זה לא שאם אחד טוב, אז השני לא קשור, זה שלך. זו שלך, זה הבית שלך. אני אעשה פה סדר. קודם כל, זה מצמרר, אני לא הכרתי אותה, אני לא מכיר אותה עדיין. אני ראיתי אותה שלשום, פעם ראשונה בחיים, לא דיברנו משהו, אבל לקרוא את הפוסטים האלה ואת הציוצים האלה, אתה יכול להצביע כדי שהיא תיכנס לכנסת? אתה תצביע א' או אמת, והיא תיכנס לכנסת, ותוכל להביא את קולך לשם לכנסת? זה בטח, אני לא מכיר אותה, הציוצים האלה בטח לא מייצגים אף אחד מהמפלגה היום, מהרשימה היום. מייצגים אותה? מייצגים אותה, אבל אתה אמרת משהו נורא מעניין. אתה אמרת, היא נכנסה למפלגה ציונית, למפלגה שהקימה את המדינה. עכשיו, משהו קרה לה, עוד פעם, אני לא מגן ולא מכיר, אבל יכול להיות... יכול להיות שהיא חזרה בתשובה ואתה לא יודע? יכול להיות, אני לא מכיר אותה. יכול להיות שאמילי מואטי, שאני מאוד מעריך אותה ומחבב אותה ברמה האישית, אבל היא הייתה... מה, דוברת של מי? של חדש, של בלד? היא הייתה דוברת שלה, של אחת המפלגות האלה. את אמילי, לא, רק רגע אחד, רק רגע אחד. זה סוג של אמירה. זה סוג של אמירה. מישהו שדברר, והיא דבררה לא באיזושהי צורה מקצועית. היא הייתה עם כמעט זהות ערכים, עם חדש או עם בלד. אני כבר לא יודע, לא זוכר מה היה. מישהו יכול להזכיר לי, בלד או חדש? אני לא הכרתי אותה, אז אני מכיר אותה, ואני בקשר עם אמילי. אנחנו גם רצנו בפעם הקודמת בפריימריז. אמילי היום, אני מכיר את הדעות שלה, היא לא ימנית, כן? אבל זה לא, אי אפשר להשוות בין הציפורים, שמה, בוא נשאיר רגע אחת השמאל, יש לנו פרק שלם, אני רוצה לקחת אתכם, הקראים האלה בימין, דיברנו כרגע מה שאמר יריב לוין על איתמר בן גביר, אני חושב שהוא מאוד מתכוון לזה, אבל בוא ניקח אתכם גם כן לקמפיין שמביא עכשיו גדעון סער, שימו לב מי היריב שלו. בוא נסתכל רגע אחד על ה... יש לנו את ה-VTR? אתה שומר על עמימות, לא הסתכלת על המצלמה שהיא שם ואמרת, read my lips, אני לא אשב בממשלתו של ביבי נתניהו. ברור שאני... זה נורא פשוט. אין? ברור שאני לא אומר את זה. או. כן. הממשלה שתחליף את נתניהו, זה הקטע שאומר גדעון סער, הוא רק לא אומר איזו ממשלה. כן, איזו ממשלה, מה הרכבה? הנה, תחיל לימור. זה הדבר הכי מדהים, הרי כל הזמן לדבר על להחליף את נתניהו, כאילו שרק מוציאים פה דמות אחת מהמשחק הפוליטי. זה לא להחליף את נתניהו, זה להחליף את כל השלטון בישראל, שלא יהיה שלטון ימין. כי המשמעות היא אחת, ההרכב היחיד... להוציא את הליכוד על מיליון מצביעיו. לא יהיה שלטון ימין, ואני אסביר. איך? הממשלה היחידה... שלא יהיה ימין או שלא יהיה נתניהו? הממשלה היחידה שגדעון סער יכול להרכיב עם ממשלה מימינה עד מרץ. זה ה-61 היחיד האלטרנטיבי, אם אתה מוציא 30... שיכול להרכיב או שיכול להיות שותף. של הליכוד, שיכול להיות שותף בה. כלומר, או שהוא הולך לברית עם לפיד וליברמן, או שקמה ממשלת ימין, זה אלטרנטיבות. עכשיו, מי שיכריע, ואני רוצה להגיד את זה ולהדגיש את זה, זה בנט. אם בנט הולך ל-61 עם ימין, יש ממשלת ימין, אם בנט יחליט לצאת להרפתקאות במחוזות סער, לפיד, שמאל, תהיה ממשלה, בזכותו יאמר, לזכותו יאמר, זכותו של בנט, נווה יאמר, שהוא מתעקש לא להתעסק במופע הליצנות, כמו שראינו את הליצנות של גדעון סער, שהוא הולך וחותם בלנקו, מה שנקרא, בלי לראות, לאופירה הסייג, בוא נגיד, עוד מאור גדול של הפוליטיקה הישראלית, אבל נפתלי בנט לא נכנס לקטטה הזו, הוא אומר, אני אמליץ על עצמי, זה לגיטימי, הוא אומר, אני לא פוסל את נתניהו, זו אמירה, ושימו לב, זה מה שתוקף אותו גדעון סער, אז... גם צריך להגיד שהרשימה שבסוף ימינה הרכיבו, בלי שמואל אבואה ובלי שמות אחרים שעלו, היא רשימה יחסית מכובדת. יוצא ליכוד, ראש עיריית שדרות הוא איש שבנה את כל כולו בתוך הליכוד. קצת כפיות טובה, אבל בוא נגיד ניחה. אבל בכפיות הטובה אתה הזכרת לי דני דיין. כי דני דיין... היחיד. אני שמעתי שמועות שהוא לא מרוצה מהמיקום שלו ברשימה של גדעון סער. דני דיין בהגדרה הוא כפוי טובה. בהגדרה הוא לא מרוצה. מי שמכיר אותו, אני מכיר אותו כל כך הרבה שנים. אני לא. אני מכיר אותו כל כך הרבה שנים. לא ראיתי כפיות טובה גדולה מאשר של דני דיין. אבל... אז יכול להיות שעכשיו הוא מרגיש שיש כפיות טובה כלפיו, זה נורא מעניין. ומעניין, אנחנו ראיינתי קודם פה בערוץ עם דורון החמיה, את שרן השכל. היא נקטה במשפט נורא מעניין, היא אומרת, זה או גידי או ביבי. גידי? גידי.
תשימו לב לסלוגן החדש. על ביבי אני מכיר רק אחד. כן. תראי, אני מוכרח להגיד להתוודות, אני מכיר את גדעון סער מגיל 21, הוא היינו ביחד באגודת סטודנטים, הוא היה סגני, היינו יד ביד הרבה מאוד שנים, בחיים, לא שמעתי אף אחד קורא לו גידי. אז מה יהיה? אז יכול להיות. מה לא עושים כדי למתק את עצמך? בנט מנסה לפזול לשני הכיוונים, וזה לא עובד לו. בסוף זה לא עובד לו, כבר נכווה מזה. שני הכיוונים? דווקא הוא בעצם זה שהוא לא פוסל. הוא אומר אני... לא, הוא מנסה לשריין את עצמו בשני המחנות בזמנים. הוא מנסה להיות לא ביבי, ואז הוא אומר, כן, אבל יכול להיות... הוא רוצה להיות הקינג מייקר של המשחק, זה לגיטימי. כן, אבל אתה לא יכול... קינג מייקר זה דבר... למה? כאילו על שני הסעיפים, הוא לא... אי אפשר להיות גם וגם. למה? אתה חושב שהטעות הגדולה של מפלגת העבודה זה לא בכך שהיא פסלה את נתניהו? למה מפלגת העבודה של אבי גבאי, ולמה מפלגת העבודה של אמיר פרץ פסלו את מה שנקרא את נתניהו, ובסופו של יום יכלו לשבת שם שניהם? אבי גבאי להזכירך רצה לשבת, אמיר פרץ ישב. הטעות הגדולה של מפלגת העבודה הייתה לא הישיבה או אי הישיבה, אלא הבטחת הבחירות היחידה, במקום למכור אידיאולוגיה, ויש רעיון גדול של תנועת העבודה. יש? רעיונות של תנועת העבודה. מאחרי הסכמי אוסלו יש? יש, יש. שאמילי מואטי ואבטסם... לא, אבל אתה לא שם. עם כל הכבוד, אתה לא שם, אתה מקום עשר. אז אבטסם... אז תצביע, אז יהיה... אני חושבת שהם יגיעו לעשר. אני חושב שהם נשאו את החול חסמה למעלה. שנייה. אני רוצה להגיד משהו. לתנועה, למפלגת העבודה... יהיה לנו פרק שלם על מפלגת העבודה. אבל שאלת על הכניסה לממשלה, הבעיה הייתה גילוח השפם, ושזה היה כל האידיאולוגיה לפני הבחירות, ואז למרות הכל, נכנסו פנימה. חובות לפרסומות, משפט ו... בנט, צריך לזכור שהוא רוצה להיות לא שר ביטחון אצל גדעון סער או לפיד. הוא רוצה אצל נתניהו. לא, הוא רוצה להיות ראש ממשלה. נכון. וכדי להיות ראש ממשלה, אסור לו להמליך מישהו אחר. נכון. בטח אסור לו להמליך ממשלת שמאל מרכז. יאללה, חובות לפרסומות, פרסומות. חזרנו, שילמנו את חובנו לפרסומות, אבל יש לנו עדכון מהכנסת, ליטל שמש והלל ביטון רוזן שלנו. אנחנו עוברים אליכם, מה העדכונים? כן, נכון. ישיבת הממשלה, כאמור, נמשכת ממש עד רגעים אלה, דנים שם בענייני הסגר. שוב, המחלוקת, הפלונטר הפוליטי בין כחול לבן לליכוד. הלל, אתה עם עדכונים מתוך הישיבה. כן, אז באמת בישיבת הממשלה היום, ממש ברגעים אלה, עדיין לא הסתיימה, אבל אנחנו יכולים להתקן על מספר דברים. כחול לבן דורשת כבר ביום שישי הקרוב לפתוח את המסחר ועוד שלל דברים, ומנגד משרד הבריאות והליכוד מצדדים בכך שצריך לחכות לפחות עד יום שני בבוקר. אבל על הדברים הבאים יש הסכמה, שזה פתיחת עסקים שמקבלים קהל אחד על אחד, החזרת מערכת החינוך, זו אולי הבשורה החשובה, עד לכיתות ד' בערים צהובות וירוקות בלבד. וואו, כאן באמת הקרב... וואו, בשבוע הבא? כבר ביום שני בבוקר, זה מה שמשרד הבריאות מבקש, כחול לבן חושבים שכבר מיום ראשון, אבל משרד הבריאות מתעקש על ערים צהובות וירוקות בלבד. חשוב לציין, מדובר על בערך 25% מכלל הערים במדינת ישראל. אני חייבת להגיד, הלל, אני לא כל כך מבינה את הבהילות לפתוח שוב את מערכת החינוך, כשאנחנו רואים את הנתונים, נתוני התחלואה, כמעט 8,000 נדבקים ביממה, הרבה יותר חולים מהיום שנכנסנו לסגר. יתרה מכך, עלייה חדה בקרב הידבקות בקרב ילדים. בקרב ילדים, אנחנו יודעים שהצעירים... עלייה פשוט חדה. קודם שהצעירים גם לא מתחסנים, אמנם פתחו את זה השבוע, אבל עד שצעירים מתחסנו, כן. אני מניחה שלא ישלחו את הילדים להתחסן, אלא יותר בני נוער. קצת תמוהה לי הבהילות הזו לפתוח את מערכת החינוך. אז בהמשך למה שאת אומרת, לא רק תמוהה, זה פשוט, לפי מה שאומרים לנו במשרד הבריאות, אנחנו קרובים מלהרים ידיים, המשמעות וההשלכה של כך, זה כמו שנכתב בדוח אמן, עלייה בצורה חדה כן. של תחלואה, שכנראה לקראת תחילת אמצע מרץ, אנחנו נהיה כאן בתחלואה חסרת תקדים, כן. שלא היה כמותה במדינת ישראל, והשאלה הנשאלת, האם יש גורם פוליטי שרוצה שביום הבוחר, ב-23 במרץ, מדינת ישראל תהיה בכאוס תחלואתי? כן. אני מקווה מאוד שלא. כשיש עוד משהו חשוב שצריך לומר, הנתונים שמשרד הבריאות לא מעביר למשרד החינוך על אחוז המתחסנים, אחוזי המתחסנים בקרב המורים, גם זה נתון שהוא כ-50%.
כ-50% מקרב עובדי ההוראה התחסנו בלבד במנה הראשונה. זאת אומרת, אם אנחנו עכשיו ממש הולכים על תרחיש שהוא יחסית חיובי, אז אולי 25% התחסנו במנה השנייה. זה אומר שהחינוך חוזר שבוע הבא, שעובדי ההוראה לא מוגנים. שכולנו זוכרים מה קרה כשחבר הכנסת רם שפע מכחול לבן לחץ על פתיחת מערכת החינוך. הדבר הזה הוביל לעלייה בתחלואה, לעלייה במספרים, בטח ובטח עכשיו עם המוטציות, עם המוטציה הבריטית. אני לגמרי לא מבינה למה חשוב לפתוח את מערכת החינוך כל כך מהר. אבל נראה מה יעלה. והמחיר של כך זה מאות ואלפי נפטרים, שהם כבר לא רק, אתה יודע, תמיד היינו אומרים, הסבא והסבתא של כולנו, הם גם יכולים להיות החברים שלנו, וגם חס ושלום יכולים להיות אנשים בגילאים שלנו, ואסור פשוט שזה יקרה. כן, חזרה אליך, ברדוגו. הלו. או, אנחנו באוויר, אז תודה ליטל, תודה הלל ביטון רוזן. אנחנו רצינו לעבור ולדבר על מפלגת העבודה, אבל אני חושב בהמשך לדברים שכרגע דיווחתם מהכנסת, יותר נכון, אני שואל את העריכה אם אנחנו יכולים לעבור לקורונה. יש אפשרות? אז בוא נדבר. תראו, לאורך כל 10 ימים האחרונים אנחנו עדים לאיזשהו משחק שאני באמת ובתמים לא מבין אותו. רטרואקטיבית, אני מודאג שבני גנץ היה רמטכ"ל בצה"ל. אני עקבתי אחרי הדיונים שהיו בישיבות הממשלה בכל הדיווחים, ואין לי אלא לחשוב ש... פשוט ניצלו את תושבי מדינת ואזרחי מדינת ישראל באחיזה בגרון כדי לקושש עוד מעט קולות. הסגר הפך להיות משהו מאוד משמעותי, ולעומת זאת כל מיני אמירות, אנחנו ניקח יועצים מכאן, יועצים חיצוניים לממשלה, לכאורה משרד הבריאות הוא לא היועץ המרכזי, וכל ההתנהלות הזו של ששת התפקידים, אני לא יודע באיזה כובע דיבר בני גנץ, שר ביטחון, שר רווחה, שר תקשורת, איזה שר הוא דיבר, אבל בפריטטיות הוא בלם את זה. אז אנחנו נמצאים בעוד רגע קשה כזה של הממשלה הפריטטית פתטית הזו, אבל אני, לימור, את היית יועצת, אז בואי נתחיל איתך על המצב, חיסונים, מה קורה פה. קודם כל לגבי הוויכוח על הסגר, שאני חושבת שכחול לבן, ממה שנשאר ממנה, בודדים שעודים שנשארים שם ומשתמשים בכוח של מפלגה שלא קיימת ושכבר אין לה לגיטימציה ציבורית, כדי לנסות ולשחות פה את הממשלה על חשבון הציבור. אין דרך אחרת להגיד את זה. במצב של 8,000 נדבקים חדשים ביום, לבוא ולעשות מקח וממכר על עוד יומיים של סגר, כדי שיצליחו לחסן עוד 200,000 איש, וגם להשיג חסינות עבור אותם אלה שהתחסנו כבר חיסון שני, זה הרי לא יעלה על הדעת. זה פשוט לשחק בחיי אדם. אין דרך אחרת להגיד את זה. אבל מה שהרבה יותר חמור בעיניי, מה שהרבה יותר חמור בעיניי, זה הסיפור של התקשורת. התקשורת במדינת ישראל, אגב, בניגוד מוחלט למה שאנחנו רואים בעולם, ותכף אני אגיד על זה עוד מילה, התקשורת במדינת ישראל משתתפת במשחק המסוכן הזה. היא לא פותחת מהדורות ואומרת לאנשים חובה ללכת להתחסן. אז בואי נעצור אותך בעניין הזה. לא, גיל שנייה אחת, אתמול היה לי ויכוח גדול בחמש בערב עם השותף שלי לתוכנית עם וילנסקי, אמרתי לו, מנהיגי המפלגות לא קוראים להתחסן. יש להם איזשהו שיקול בעניין הזה. אבל התקשורת כן. התקשורת לא קבעת להם. התקשורת לא. אתמול זה התחיל להשתנות, ואני רוצה לקחת לעצמי זכות בעניין הזה. אנחנו, היה לנו ויכוח מאוד גדול. אמרתי לו, לא ראיתי אף ציוץ, ואז נפתלי בנט קפץ. אני אגיד לך עוד דבר אחד. ערוץ 13 לפני חודש לקח את כל הבכירים שלו, והתחיל קמפיין של 3 ימים, לכו להתחסן, ופתאום הקמפיין הזה התעדה. קמפיין נגמר מתי? לא, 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 קמפיין... וזה בצד זה שמביאים אנשים מאופנים... בואו נראה רגע אחד, אני אנצל את הזכות שלי שאני יושב פה, ציוץ שלי מאתמול, תראו, מיד, בתוך כדי התוכנית, ראשי מפלגות רק לא ביבי נמנעים מלהציב בקמפיין אותו הם מנהלים יום יום שעה שעה את הדרישה מהציבור לרוץ להתחסן נגד הקורונה, אתם יודעים כבר למה, דואגים קודם לעצמם ולא לבריאות הציבור, הייתה זעקה גדולה, ולא מצאתי אחד שקרא להתחסן, אחד. ואז בנט הלך לאולפן, וקרא להתחסן. ומצנזרים את המידע. מצנזרים את המידע מהציבור. הציבור לא מקבל את הנתונים. לקחת את זה, נווה. אני חושבת שהמחדל פה הוא יותר גדול. אנחנו ראינו שהייתה את המתוות עיתונאים של נתניהו ושל אדלשטיין, שפשוט לא עברה לציבור, לא שודרה. זה בעיניי משהו בלתי נתפס. מה היה הניוז שם? אני לא ראיתי את הכל, אבל היו שם הנחיות, והייתה שם קריאה להתחסן. והיה את הנתונים על שיעור המתחסנים. משהו שהוא... וש97% מהמתים הם בני 50 פלוס, ואם יצליחו להתחסן, אותם
50 פלוס, להגיע ל-90 אחוזים של, של, חיסון, של מחוסנים, אז לימור, אנשים האלה ינצלו. אבל הנתונים האלה... זה נתונים מצליח חלים, זה לא... הנתונים האלה, אתם צריכים להבין, הנתונים האלה הם נורא מעניינים. בסופו של דבר, האדם ברחוב צריך לשמוע את המילה הפשוטה, לך להתחסן, זה מציל חיים. בוא נראה רגע אחד את אביגדור ליברמן. יש לנו את ה-VTR הזה? נתניהו הקריף את בריאות הציבור על מזבח שמירת הקואליציה שלו. ולכן כל ההחלטות שמתקבלות... אבל אולי יש לנו את ה-VTR של אלי אבודרה, אלי אבידר היום, אלי אבודרה בשמו שאני מכיר אותו מהנערות, בוא נראה אותו משתתף בהפגנה נגד החיסונים. אז שר הבריאות, כמה שאלות, ואנחנו לא מקבלים. השאלה הראשונה ששאלתי את שר הבריאות גם בדיון הקודם, למה אין... עכשיו צריך לומר שאנשים מאמינים לזה. אתמול רץ בפייסבוק ובטוויטר. מה זה אנשים? אנשים רבים מאמינים לזה. רבים. רץ התמונה של מכחישי קורונה שכתבו, תתקשרו לקבוע תור ואל תבואו. אבל זה... אתה מזלזל בזה? לא, אבל זה דוגמה. אני חושב... גיל, אתה מזלזל במכחישי הקורונה? הם כבר צוברים... בוא נגיד ככה, אנחנו במלחמה. טראמפ עשה להם את השידור, את היחסי ציבור הכי גרועים שיש וגמר אותם. טראמפ, אני לא מבין טראמפ, אנחנו עכשיו בישראל. אלי אבידר נמצא בהפגנה של מכחישי קורונה. בסדר גמור, אז אני אומר, אז טראמפ גמר את הסיפור הזה, כי ראינו שהוא צחק על כולם, הלך בלי מסכה, נעשה חולה. אבל זה לא עובד, עובדה שבארץ יש אחוז מתחסנים, לא. לא. התפרסמה כתבה של אריאל שנאפן במקור ראשון, שהוא אומר שיש אנשים שקיבלו חיסון ראשון, ובגלל מסע ההפחדות, לא הלכו לקבל חיסון שני. פייק ניוז, שזה לא אמיתי. ובואו תראו רגע אחד מה אומר ליברמן למה שרציתי, תסתכלו רגע אחד, ואז תבינו. הנה, משרד הבריאות לפני 3 ימים, 63 חלו אחרי החיסון השני. משרד הבריאות היום, 317 חלו אחרי החיסון השני. זה מתוך 715,425 מחוסנים בפעם השנייה, 317 חלו. כלומר, שזה נתונים יותר אופטימיים מהנתונים של פייזר, ועדיין שמישהו קורא את זה. אין לך רוח בציבור, הוא חד משמעית ללכת להתחסן. גיל, תקשיב, תסתכל על הדברים. ואם אחד לא הולך להתחסן באמת. BBC, CNN. אבל אני מדבר על הלך הרוח ועל התקשורת. גיל, BBC, CNN, גרדיאן, אקונומיסט, כל התקשורת הבינלאומית אומרת, נתונים הולכים. אופטימיים ממבצע חיסון למדינת ישראל. רגע, ממבצע חיסון למדינת ישראל, נתונים אופטימיים. אנחנו רואים ברקע, את יכולה להפנות לזה. תקווה לעולם. אלו המילים שהתקשורת הבינלאומית משתמשת בהם. במדינת ישראל ממשיכים לפתוח את הדיונים באולפנים בזה שהאם זה עמיד למוטציה או זה לא עמיד למוטציה. האם זה עובד או לא עובד. תתנו את הנתונים כפי שהם. הציבור צריך לדעת שהחיסון הוא טוב. הציבור צריך לדעת שהחיסון הוא אמין. הציבור צריך לדעת שהנתונים פה יותר טובים מהנתונים שפייזר פרסמו בחלק מהמקרים. יש הפחדה, יש הפחדה ויש תחושה שכאילו, מה, עוד לא עשית חיסון? עובדה שזה ככה, אני לא, אנחנו לא, להפך, אנחנו... לא, אני שואלת, למה התקשורת עושה את זה? אני תוהה. אני חושבת שזאת שאלה טובה לגבי התקשורת ולמה היא עושה את זה. רגע, אחד. אני חושבת שמה שאביגדור ליברמן אומר, הוא מייצג את הלך הרוח שיש פה משהו שוב. פוליטי. נכון. יש פה רצון לא להתחסן כדי להחשיב. בואו תתחברו איתי לדברים שאומרת היום, לא פחות ולא יותר, איילת שקד, את יודעת מה? נווה, תסתכלי ואני רוצה שתגיבי. לוקחים עיר מסוימת, מתנפלים עליה, בבדיקות תוך יום יומיים אפשר לסיים את כל העיר בבדיקות. היום במדינת ישראל אפשר לעשות בשיטת פולינג 1,000,000 בדיקות ביום. מנקים אותה כמו שמסרקים קינים, מנקים את כל האנשים החולים, כן. ברגע שהיא לחלוטין ירוקה, זה לוקח כמה ימים. אנשים ידעו שיש פיקוח, ומי שנקפס מעיר אדומה לעיר ירוקה, הוא פשוט נשלח לכלא. לכלא, נשלח לכלא. נו, תגובתך. תשמע, אני חושבת שאנשים, בהמשך למה שדיברנו עכשיו, זה הפך לעניין פוליטי. אנשים, גם הילד שקד, מנסים לתפוס על פרנט. לקושש קולות על הציבור, כולל ימינה. אתם יודעים, זה, סליחה, אפשר לכתוב את זה. זה לא לקושש, אני לא יודע. איך לנצח מגפה? זה סינק, זה אף אחד לא יצביע. איך לנצח מגפה פרק ב'?
כן, אז עכשיו נעשה מבצע בדיקה, נבדוק את כולם ביום אחד, נכניס אנשים לכלא, הכל נורא פשוט כשאתה נמצא באופוזיציה. איך נכניס אותם לכלא? נעשה ב... חקיקה. מנדלבליט ייתן לך לחוקק חוק שאנשים יכנסים לכלא, כי הם לא עשו בדיקה, ברור, מה זאת אומרת? לא נתנו לעשות בדיקה בשדה התעופה, אז יכניסו אותם לכלא, כי הם עברו מעיר לעיר. צוותי חינוך והוראה, אתה לא יכול לחייב להיבדק. אז עכשיו כל עיר תבדוק ותשאר. מה שמעניין אגב בסגר, זה הפתיחה שלו. הרי הסגר, אנחנו כבר הבנו, היה סגר ראשון, היה סגר שני, היה סגר שלישי. לא, הסגר השלישי הוא מאוד, הוא מפתיע, כיוון שהסגר השלישי, אף אחד לא חזה את המוטציה הבריטית. כן, אבל מבחינת... בלי המוטציה הבריטית, הסגר היינו בכל מספרים, היינו במספרים עכשיו 2,000, 1,500, לא במספרים. יכול להיות, אבל באמת הפתיחה של זה, זה הדבר הרלוונטי. כי אוקיי, כבר היינו בסגר שלישי. הסיפור, כמו שאמרת קודם, היום, עוד יומיים, זה לא הסיפור הגדול, וגנץ נלחם, כי הוא נלחם בהכל עכשיו, כמו שהיה את הציוץ שלו, שהוא אמר משהו, ויאללה, הייתה איזה כותרת שלו, וצחקו עליו שהוא סתם מדבר בכל מילים. היום הוא בא לממשלה ואמר, גנץ, אם לא יתנו לי את המצגות לפני כן, 70 שנה ממשלת ישראל מציגים מצגות, אתה יודע, בכל מקום מישהו מציג מצגת, אתה מתייחס, תן לי את המצגות קודם, אם לא, אני לא בא לבית הספר, לא בא לממשלה. הוא נלחם על הדברים הלא נכונים, כולל הריצה שלו עכשיו, וזה בעיית המפה. כי יועצי התקשורת שלו נותנים לו, זה לא מלחמה לעזור לציבור. הוא תובע והוא נאחז בכל דבר, זה הכל. הוא יתבע, לפי דעתך? אני חושבת שכן. מקווה שהוא יטביע איתו את גוש השמאל. אני חושב ש... זה כבר הוא ישמאל. אני לא מבין את מי, אתה יודע מה? אני לא מבין את מי שיצביע לו. לא מבין את מי שיצביע לו. ולא מפוזיציה אתה מדבר. אמיתי. אמיתי. אני רואה מה קרה לו, הוא היה הבטחה של כולם, של כל המחנה. פרסומות, עוד פעם נשלם את חובנו כמה דקות, ואנחנו חוזרים לא לברוח. חזרנו. הנה, מפלגת העבודה. גם היא חזרה. גם חוזרת. היא חזרה, חוזרת מ... איך אומרים? אוהדי כדורגל, חזרה מן הקבר, אחרי... כמו ברצלונה אתמול, 2-0 לדקה 88-2-1, 93-2-2, בסוף 5-3, לחזור מהקבר. אז הנה, אז מ-0 ל-8 מסתרים. בוא נראה את הציוט של חברת הכנסת החדשה, אבתיסאם מראענה. אלי, ככה היא אמרה? אלי או אלי? למה היא אמרה? אלי. אני חושב שאלי, אולי דיברה עם אלוהים, לא יודע. אלי, לא עמדתי בצפירה, הייתי בנהיגה בזמן שכל המדינה כמעט עמדה דום. אני החלטתי להמשיך לנסוע, וואלה. ואלה היו שתי דקות מופלאות בזמן הצפירה. הכביש היה ריק, אני המשכתי לחשוב על מה שעניין אותי באמת באותו רגע. יום הזיכרון לחללי צה"ל, היום המקודש ביותר בלוח ה... ישראלי, שמשותף לכל מי שחי פה, לציונות. בוקס בבטן. מקום שבע במפלגת העבודה. בוקס. מייצגת שלכם. תשמע, זה, קודם כל זה דבר נורא. זה דבר שאף אחד לא יכול להגיב אחרת חוץ מצמרמורת ו... אתה יודע, זה משהו שבאמת, כמו שאתה אומר, בתור ישראלי. זה אתה עכשיו. לא, קודם כל זה לא אני. זה המפלגה שלך. זה לא אני, אני לא מכיר אותה. אבל זה המפלגה שלך. אתה תשים אמת בקלפי, אתה תקבל את הפתסם. אתה תקבל אותה ביום הזיכרון לחללי צה"ל, כשאתה תעמוד באחד מבתי העלמין, כמו שכל אחד מאיתנו עומד ברגעים האלה, כמעט כולם מגיעים כמה שיכולים, והיא תמשיך לנהוג בכביש הריק, כי כולם יעמדו בצד, ותחשוב על, אולי על המניקור פדיקור, שהיא צריכה לעשות באותו רגע. יש לכם אידיאולוגיה. היא נכנסה לפריימריז, היא שמה את עצמה לבחירה בפריימריז, במפלגה ציונית, במפלגה שהקימה את המדינה, היא ידעה לאן היא הולכת. יכול להיות שהיה מפקד ארגזים גם בפריימריז הזה? ראיתי, אני יכול להגיד לך, אתה יודע שאני מבין קצת פוליטיקה של מפלגות, ראיתי ששתיים ושלוש, אמילי ועומר בר-לב, קיבלו 8,000 ומשהו קולות. הבאים אחריהם, כולל אבתיסאם, קיבלו 6,000 קולות, כולם פלוס מינוס. זה הצטרפו בערך 10,000, 10,000 איש הצטרפו בין הבחירה של מרב מיכאלי לפריימריז. אם אני מבין, אם אני מבין משהו במה שנקרא במפקדי ארגזים, זה מפקד ארגזים. אני רוצה להגיד לך שני דברים. זה בחירות ארגזים. אני רוצה להגיד לך שני דברים. א', היום אין יותר מפקדי ארגזים במפלגת העבודה. תראה את התוצאה. זה עדיין אחרת. תראה את התוצאה. אני גם לא בטוח שהיא יודעת לעשות... לא משנה, מישהו עושה את זה, היא לא צריכה לעשות. מישהו צריך להריץ אותה.
אני לא בטוח, לגבי המספרים, ואתה נתת מספרים נכונים של הבחירה שלה ושל מי שמעליה, לגבי המספרים, הייתה גריעה של כמה אלפים. הניתוח של הדברים שלי, לא רק המספרים. ואז הצירוף היה אחר. הניתוח... יש תיאוריה אחרת. אוקיי. תראה, אתה מדבר בצורה שלא מרב מיכאלי ולא אחרים במפלגה דיברו, אתה מגנה את זה בכל תוקף. עד עכשיו אין באמת צודקת, נווה, נקודה מאוד מעניינת, אין גינוי של ראשת המפלגה שלך. לא, היא אמרה אתמול בחדשות, היא גילתה את זה, היא לא... וצריך לומר שגם ישי פרידמן פרסם שוב את הסרטון של מרב מיכאלי ועומר בר לב, התנצלו על זה שהם היו במפלגה שקוראים לה המחנה הציוני. לכן יכול להיות שמפלגת העבודה הלכה שמאלה מבן גוריון. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הסיפור זה שמפלגת העבודה הייתה סופרמרקט של דעות. פעם, כשהיא הייתה גדולה, היה ימי, היו ניצים, היו ימי. הפלורליזם הזה, זה מה שמביא שלטון. ככל שאתה היה אחוז, הפלורליזם בליכוד... עדיין זאת הייתה מפלגה ציונית. ופה יש לכם מישהי שבמפורש מתנגדת לנרטיב הציוני. בוא תראה חברה נוספת שלך, אמילי מואטי. אז רגע, יכול להיות שכמו שאמרת קודם, ברגע שהיא הצטרפה למפלגה ציונית, מפלגת העבודה שהקימה את המדינה, יכול להיות שפניה קדימה למקום אחר. מה באמת? אתה באמת חושב שהיא חזרה בתשובה? אני לא מכיר אותה, אני לא יודעת. בוא נראה דוברת. היא אגב חזרה על הדברים שאמרה, והיא אמרה, אנחנו שמאל אחר שלא מתנצל. אני קודם כל מתקן, כי תקנו אותי, אמילי מואטי, לא ידעתי שעד כדי כך הייתה דבררה את בלד. שלחו לי שהיא דבררה את בלד, אני חשבתי את חדש. בוא תראה, חברה נוספת שלכם, תראה מה היא אומרת. יש לנו את אמילי מואטי? את הדבר הקטן עליו שאומר שהוא לא ימחה את הדעת, אז אני שואל אותך אם היה איגונים כמו לעבר, וזה היה איגונים כמו לעבר, וזה היה איגונים כמו לעבר. תגיד, אני לא, אני פשוט תהלם מהשאלה שלך, אתה באמת חושב? לא, אני באמת, אני באמת נראה לא טובה. זה לא מפתיע אותי ומשאיר אותי בלי מילים. אני פשוט לא מבינה איך אפשר להשוות בין ערוץ טלוויזיה שעושה פאנלים פוליטי לבין ארגון שקורא לצורך בני אדם. כאילו, what's the point? מה קרה לנו שאתה יהיה בכיתה י"ב מסוגל לשאול שאלה כל כך מטומטמת? בזה, זה לא יבייש אותך שהבנות שלך יראו בבית, אני מקווה. אני לא יודע מה הרקע לסיפור הזה, לא ראינו פה את הרקע. ילד בכיתה י"ב, מתי זה? לא, מהבחירות, אחת הבחירות הקודמות. ילד בכיתה י"ב, מספר 3 שלכם במפלגת העבודה, דבררה את בלד, יש צביון אחר למפלגת העבודה, צריך לשים את העובדות על השולחן. אז אני חושב, עדיין, הצביון שלכם הוא יותר קרוב למרץ משותפת, אפילו לא למרץ הצד ה... הנגדיר אותו יותר ימני שלו, זה ממש מרץ הצד של המשותפת. אז אני אגיד לך משהו, קודם כל באמת הסופרמרקט הזה של הדעות, בתוך גבולות גזרה כמובן, אני לא מדבר על לצאת מגבולות הגזרה לשום מקום, בתוך גבולות גזרה, וצריך לבדוק אם זה באמת בתוך גבולות הגזרה, לפחות לגבי מספר 7, צריך להיות, וזה גם לשאלה שלך מקודם, מה ההבדל בין מפלגת העבודה לבין מרץ? מפלגת העבודה זאת מפלגה אחרת, מפלגת העבודה זה כמו מותג בשנים קשות מאוד, ודיברנו על זה גם כשנפגשנו לפני הפריימריז הקודמים, שנים קשות מאוד למותג גדול וחזק, ודווקא זה שיש ערב רב של דעות, ודווקא זה שיש מוסדות, אבל אין לכם ערב רב של דעות, הצטמצמתם. שאלה, מה ההבדל בינכם לבין מרץ? מה ההבדל בינכם לבין מרץ? מבחינה אידיאולוגית. רגע. אתה יודע מה, בוא נסתכל רגע, חציות של יאיר גולן, ותגיד לי מה אם אתה רואה ביניכם הבדל. שאלו אותי אם מרץ יישב תחת הצער, במידה והחליף את נתניהו, אמרתי שכן, אומר יאיר גולן, אבל היסטוריה מוכיחה שאנשי מרכז וימין נשברים ויושבים בממשלת השחיתות של ביבי, כחלון, הנדל, האוזר וכמובן גנץ, כן, הוא מכר לנו דרך אגב את גנץ, 3 מערכות בחירות, אותו יאיר גולן, כולם הפרו את הבטחתם לבוחר, רק כל למרץ בוודאות לא ילך לנתניהו, כי רק על מרץ אפשר לסמוך. זה בעצם ההבדל ביניכם? לא. יש אצלנו תפיסות ביטחוניות, יש אצלנו אנשים ביטחוניים, יש אצלנו אנשים... עומר בר לב ויאיר גולן רואים הבדל שמיים וארץ אחד מהשני ביטחונית? עומר בר לב, אני יודע שהתפיסות שלו הן תפיסות ביטחוניות, אני יודע... אמרה לימור שהוא לא רצה לשבת במפלגה ציונית תחת השם המחנה הציוני. אני לא ראיתי את הדבר הזה. אני יודע מבחינתי... נווה אמרה, נווה, סליחה. אני יודע מבחינתי שהדבר שהכי חשוב לי
לקדם ולהילחם עליו וליצוק את התכנים חזרה בתוך מפלגת העבודה עם הגנים של אחדות העבודה, זה הנושא של רוב יהודי במדינה שלנו. זאת אומרת, אתה מראה לי שתי דוגמאות ספציפיות שאני לא מסכים. אולי הגיע הזמן, תראה, ארנון בר דוד, יושב ראש ההסתדרות, כתב מכתב והתפטר ממפלגת העבודה. אולי הגיע הזמן שחלקכם תצאו החוצה, כי אין מה לעשות, היא כבר לא מוכרת את הרעיון שלכם. אתה ראית מה קורה? באו כוכבים מבחוץ, ואנשים מוכרים, ואנשים טובים, ואנשי עשייה, ואנשים באמת שיש להם מה למכור, ברגע שהם לא מכרו כלום, כולם התקפלו, טיק, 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 בדרך לפה, נווה, יש סיכוי למפלגת העבודה? את אמרת שיש כמעט 10 מנדטים. לדעתי הם יגיעו 10 מנדטים, אני חושבת... איזו אופטימיות, וואו, אני מכניסה אותך לכנסת, כי... תכף נעשה סלפי. לדעתי תגיעו 10 מנדטים, אתם תיקחו מגדעון סער, תיקחו קצת מלפיד, כי מה שיקרה, הם ירדו קצת במנדטים, ואז, הרי למה גדעון סער היה בדילמה מול אופירה? כי מה הבעיה? אם הוא חותם, אז הוא מודיע לאנשי השמאל שרצו להצביע לו, שהוא בטוח לא יישב תחת נתניהו. אז הם מבחינתם יכולים להצביע לעבודה. את יודעת מה הזכיר לי הסיפור הזה של אופירה וגדעון סער? אתם זוכרים את מובארק צורק לערפאת, תחתום יא כלב? אתם זוכרים את זה? דוחף אותו לחדר. ודוחף אותו לחדר? זה מה שזה. אופירה סייג, בן אדם שרוצה להיות מנהיג, מנהיג, לא מסוגל לעמוד מול מישהו מהתקשורת שאומר לו, 1001 תשובות יכולים להיות שם, אתה כשאילו אתה נכנס, אז מה יקרה בצורה אמיתית? יש לי שאלה עליך, גיל. אני חושב שאת מפריזה במפלגת העבודה. אבל לדעתי גם יגדלו בגלל פוליטיקת הזהויות, וזה שעומדת בראשה מישה, וזה יסחוף מצביעי שמאל, וזה יתרסק. משפט לכל אחד, יש לנו חצי דקה. גיל, שאלה אחת שאני רוצה לשאול תשובה של כן ולא. אתם לא תשבו, אני מבינה, עם נתניהו בשום פנים ואופן. אתם תשבו עם גדעון סער? כן ולא, לא, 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 אני לא נכנס, אם היא תשבו ואם היא לא תשבו, כי אני ראיתי מה מפלגת העבודה הבטיחה לפני הבחירות. על נתניהו אמרת לא. לא מעניין. על נתניהו אמרת לא. כששאלתי גדעון סער, לא מעניין, רוצה אידיאולוגיה. עונה יותר חכם מגדעון סער. I rest my case. לא, רוצה שיחזרו הביתה. נווה, משפט סיום שלך. ענית לי, תודה רבה. משפט סיום, נווה. בהתחלה הייתי בטוחה שתהיה מערכת בבחירות משעממת, אני כבר לא בטוחה בזה כל כך. אין דבר. איך לא יספקו לנו עבודה. חברים, נגמר לנו הזמן. אני נשאר פה עוד עם בועז גולן ואראל סגל, חבריי, לעוד זמן, מי שרוצה להישאר. תודה לימור סמיאן, נווה דרומי, גיל ביילין, ובכנסת הלל רוזן ביטון וליטל שמש שלנו, תודה.